פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת תולדות שנת תשע"ט. היום בעזר השם ראש חודש כסלו, שהקדוש ברוך הוא יחדש עלינו את החודש הזה לששון ולשמחה בעזרת השם, ויעשה לכל עם ישראל ניסים כמו שעשה לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. פותחת הפרשה, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. רש"י הקדוש כותב על הפסוק הראשון בפרשה, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, כותב רש"י, יעקב ועשיו האמורים בפרשה. כל אחד שקורא את זה שואל את עצמו מיד שאלה, מה רש"י רצה לחדש לנו? מה הוא כותב לנו שזה יעקב ועשיו האמורים בפרשה? שאלה נוספת ששואלים רבותינו, אף פעם התורה לא כותבת תולדות עד שלא נולדו. אלה תולדות יצחק בן אברהם, הם עוד לא נולדו. אומר רש"י, זה יעקב ועשיו האמורים בפרשה, אבל כרגע הם עוד לא נולדו, אז מה אתה כותב אותם? אותה שאלה יש לרש"י בפרשת נוח, ושם בפרשת נוח מה כותב רש"י? אלה תולדות נוח. אומר רש"י, שמעשיהם הטובים של צדיקים, זה התולדות שלהם, כך כותב שם רש"י. כי לכאורה תולדות, אם עוד לא נולדו, מה אתה כותב אותם? בא שפתי חכמים ומסביר דבר יפה. אומר שפתי חכמים, לרש"י היה קשה, התורה פותחת בוו החיבור. ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. מה אתה צריך את וו החיבור? מה וו החיבור מופיע? תגיד, אלה תולדות יצחק בן אברהם. מה זה בא לומר? אומר רש"י, דבר נפלא. בפרשה הקודמת הסתיימה הפרשה במה? בתולדות של ישמעאל. ואלה תולדות ישמעאל בן אברהם אשר ילדה הגר המצרית שפחת שרה לאברהם. מופיע פה רשימה של כל הצאצאים של ישמעאל. אומרת התורה, ואלה, וב מוסיף, מה וב מוסיף? מה אלה אף אלה, כמו שמצאת אצל אברהם אבינו, שהיו לו שתי בנים, אחד ישמעאל שעליו קראת בשבת שעברה את כל התולדות שלו, והבן הזה לא היה כשר. אחרי אנחנו נקרא בעזרת השם השבת על התולדות של יצחק אבינו שהוא כן כשר. אז לאברהם אבינו יש בן אחד כשר ובן אחד לא כשר. אומרת התורה, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אותו דבר אתה תראה אצל יצחק אבינו. איפה תראה? אומר רש"י, יעקב ועשיו האמורים בפרשה. פירוש הדבר, גם כאן אתה תמצא שיש כאן שניים. מי זה השניים? יעקב ועשיו. יעקב הוא הבן הכשר, הוא דוגמת יצחק, ואחרי זה יש לך גם את עשיו. עד כאן הדברים שאומר שפתי חכמים. בא גור אריה ושואל, למה התורה כותבת אלה תולדות יצחק בן אברהם עוד לפני שהוא נולדו? לא נולדו, מה אתה כותב אותם? אומר גור אריה תשובה מאוד יפה. אומר, הילדים האלה הם הילדים היחידים שהיו פעילים עוד כשהם היו בהיריון. בדרך כלל ילד מתחיל להיות פעיל מתי שהוא יוצא החוצה. אלה עוד כשהיו תולדות הם כבר עבדו. ישמעאל, עשיו קפץ לבתי עבודה זרה, ויעקב אינו קפץ לבתי כנסיות. אז אתה רואה שהם כבר היו פעילים מתי? הם היו פעילים עוד ברחם אימם. לכן אומרת התורה, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, כי התולדות האלה היו פעילים עוד בזמן ההוא, עדיין לפני שיצאו חוצה, כבר הם היו פעילים. טוב, עד כאן דברי גור אריה. בא הספר שנקרא באר יוסף, ואומר דבר נפלא על דברי רש"י בפרשה. רש"י כותב, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. אומר רש"י, לאחר שקרא הקדוש ברוך הוא את שמו אברהם, אחר כך הוליד את יצחק. מה החידוש? זה בא להפוקי שישמעאל נולד עוד לפני שאברהם אבינו נימול, שקראו לו בשם אברהם. אילו יצחק נולד אחרי שאברהם אבינו נימול, שקראו לו אברהם. אז זה החידוש שיש כאן. נו, מה זה בא לבשר לנו? מה זה בא להודיע לנו? שיצחק אבינו נולד אחרי שקראו לאבא שלו אברהם. אומר הספר באר יוסף תירוץ מאוד מאוד יפה. הוא בא לומר לנו, אם תסתכלו ברש"י, בפרשס לך לכו, בשעה שהקדוש ברוך הוא נגלה לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, ומבטיח לו שבעזרת השם הבנים שלו ירשו אותו, ככה אומרת התורה, אברהם אבינו שאל אותו שאלה,
ריבונו של עולם, מי ירש אותי? מי ירש אותי? מי שירש אותי זה דמשק אליעזר. מי ירש אותי? מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? לא, לא ירשך זה, כי אם אשר יצא ממך, הוא ירשך. ויוצא אותו החוצה, ויאמר הבטנה השמיימה וספור הכוכבים. אם תוכל לספור אותם, ויאמר לו, כה יהיה זרעך. אומר כאן רש"י, מה זה ויוצא אותו החוצה? מאיפה הוציא אותו? אומר רש"י, לפי פשוטו, הוציאו מאוהלו לראות את הכוכבים. הפשט הוא, הוציא אותו החוצה מהאוהל, אמר לו, בוא תראה את הכוכבים. אתה רואה? הבית השמיים וספור הכוכבים. פיזית, הוציא אותו החוצה. תירוץ נוסף, הוא אומר, לא זה הכוונה, אלא הוציא אותו מחוץ המזל שלו. ואמר לו, צא מהצגננות שלך, ראית במזלות שאינך עתיד להעמיד בן, זה נכון, אברהם אינו מוליד, אבל אברהם יש לו בן, שרה היא איננה יולדת, אבל שרה יולדת, זה מה שאמר. לכן אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני קורא לך שם אחר וישתנה המזל. מה היה הבעיה אצל אברהם אבינו? כתוב בחז"ל, במדרש רבה, כתוב במדרש רבה, פרשה ממזיין עוד ב', שלשרה אמנו לא היה רחם, כך כתוב בחז"ל, לשרה אמנו לא היה בית ולד, זה הלשון של חז"ל, ויות ולא היה לה בית ולד, אמר לה הקדוש ברוך הוא, אני אעשה לך נס ואני אחקוק לך בית ולד, אני אעשה לך נס ואני אחקוק לך רחם, כך כתוב. אותו דבר מופיע במדרש בפרשת השבוע, פרשה סמך ג' עוד ה', רבקה הייתה הכרה ולא היה לה בית רחם, עשה לה הקדוש ברוך הוא נס וחקק לה בית רחם, אז הקדוש ברוך הוא עשה לה נס וחקק לה רחם. אם ככה נוכל להבין שאותו סוג של נס שהיה צריכה שרה אימנו, גם הייתה צריכה רבקה אימנו, הם היו צריכים אותו סוג של נס. לכן אומר כאן רש"י, אברהם הוליד את יצחק. מה זה אברהם? אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, מה שראית שאתה לא יכול ללדת, זה נכון, אבל אני הולך לעשות שינוי. מה הולך לעשות שינוי? לא יקראו לך אברהם, יקראו לך אברהם. אברהם אינו מוליד, אבל אברהם מוליד. שרי אינה מולידה, אבל שרה מולידה. אז הקדוש ברוך הוא מה עשה? אומרים חז"ל, חקק לה בית רחם. אותו דבר אומר הספר באר יוסף, אותו דבר גם כאן, אמר הקדוש ברוך הוא, אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. אני הולך לעשות את אותו פעולה שעשיתי אז, אני הולך לעשות שינוי, וכמו שלשרה אמנו בראתי רחם, אותו דבר אני גם אברא לרבקה רחם. עד כאן הדברים שאומר הספר באר יוסף, תירוץ נפלא ביותר. מה? לא שומע? אצלהם לא צריכים לשנות את השם. כן, אבל היה צריך לעשות עבודה. אצל אברהם אבינו אמר, אני משנה לך את המזל, כי אברהם אבינו נמדר גם במזל שלא מוליד. ואמר לו, אני יאיר, אחליף לך את המזל, מאיר ממזרח צדק. אז הקדוש ברוך הוא שינה בשבילו את כל מערכת המזלות. אבל כאן, את המזל לא היו צריכים לשנות. הקדוש ברוך הוא צריך לעשות פעולה, לברוא לרבקה אמנו רחם, בדיוק כמו לשרה. אומר הספר, בר יוסף, זה מה שכתוב, אברהם הוליד את יצחק. כמו שאברהם היו צריכים לשנות את מערכות הטבע כדי שאברהם יוכל ללדת, אותו דבר גם כאן, יצחק צריכים לשנות את מערכות הטבע כדי שהיא תוכל ללדת. עד כאן הדברים של הספר באר יוסף. ממשיך רש"י תירוץ נוסף, למה נאמר אברהם הוליד את יצחק? אומר רש"י, לפי שהיו ליצני הדור אומרים, מאבי מלך נתעברה שרה. שהרי כמה שנים שעתה עם אברהם ולא נתעברה, מה עשה הקדוש ברוך הוא? צר קלסתר פניו של יצחק דומה לאברהם, והעידו הכל, אברהם הוליד את יצחק. וזה שכתב כאן יצחק בן אברהם, שהרי עדות יש שאברהם הוליד את יצחק. טוב, עד כאן דברי רש"י הקדוש, כמובן שהרש"י הזה צריך ביור. רבותיי, מי זה ליצני הדור? ליצני הדור. מי זה ליצני הדור? אתם מכירים אותם? ליצני הדור אצל יצחק אבינו, אברהם אבינו, מי היה ליצני הדור אז? ישמעאל. מי היה ליצני הדור? מי? המלך? אבי מלך. טוב, רבותיי, אתם מבינים את הבדיחה כאן? שרה אמנו הייתה אצל אבי מלך, מתי? מתי זה היה? בתאריך בשנה. מתי זה היה בשנה? לא יודעים. ליל הסדר, לא אמרתם?
כתוב בפסוק, אתם לא אומרים בפיוט וכן ויהי בחצי הלילה, או שאתם אומרים את זה כבר מתוך שינה. בקטע מה כתוב? דנת מלך גרר בחלום הלילה. מי זה מלך גרר? אבי מלך. מתי הוא דן אותו? בחלום הלילה. מה זה חלום הלילה? מתי זה היה? וכן ויהי בחצי הלילה, אז מתי זה היה? בליל הסדר. יופי. כמה זמן לקחת שנולד יצחק אבינו? שנה. נו, שמעתם פעם על אישה מעוברת שנה? תשעה חודשים. יש דעה בגמרא אחת שאומרת שיכול להיות שנה. דעה יחידה בגמרא. טוב, אבל עם כל זה, לקח תשעה חודשים. אז מה הבדיחה? מה הבדיחה? היא הייתה איתו בליל הסדר, ושנה אחרי זה בליל הסדר נולד. נו, אז מה הבדיחה? הפשט הוא שבדיחה לא צריך להתאים התאריכים, נכון? כן מתאים, לא מתאים, בסדר גמור, הבדיחה נכנסת גם אם לא מתאים התאריכים, הבדיחה מתאימה. רבותיי, אתם יודעים מי היה הבדיחה? מי אומר את הבדיחה? מי זה היה? בואו נלמד פסוקים. איפה נמצאים הפסוקים? בפרשת ויירו כתוב בתורה שאברהם אבינו עשה משתה ביום היגמל את יצחק. מה זה ביום היגמל את יצחק? מתי זה? בן כמה היה יצחק שהוא עשה את המשתה? רש"י כותב לסוף כ"ד חודש. יש כאלה שאומרים שזה לא בסוף כ"ד חודש. מתי זה היה? בשמונה ימים. היגמל. יש כאלה שאומרים ה' ג' שמונה מל. מתי? בגיל שמונה ימים. ברופי. אומרת התורה, ויגדל הילד ויגמל, ויעש אברהם משתה גדול. ביום היגמל את יצחק. מה זה משתה גדול? כמה מנות היו שם? כמה? שבע, שמונה, בר, מאיה, מנה אישית. מה זה משתה גדול? אברהם אבינו בהכנסת אורחים נותן לכל אחד לשון בחרדל. זה הכנסת אורחים לשלושה ערבים. נו, אתם יכולים להגיד לי מה זה משתה גדול אצל אברהם אבינו? מה זה גדול? אומר רש"י, גדול זה לא אוכל. זה לא אוכל. מה זה גדול? אומר רש"י, היו שם גדולי הדור. מי זה גדולי הדור שהיו שם? שם ועבר ואבי מלך. ככה רש"י מונה. נו, אני רוצה לשאול את התלמידי חכמים כאן. אם אומרים לך שהיה ברית, שהיו שם אנשים גדולים, את מי אתה אומר אנשים גדולים? אני אומר, היה שם מרן, שר התורה, רבי חיים קניבסקי, ומרן הגאון רבי שלום כהן. והיה שם גם דונלד טראמפ. אירוע היסטורי. להבדיל. אבל רש"י לא כותב להבדיל. רש"י כותב, היו שם גדולי הדור, שם ועבר ואבי מלך. נו, אתם יכולים להסביר לי? זה גם כן שמחה גדולה. היה שם מי? רבי חיים קניבסקי, רבי שלום כהן ופוטין. מה אכפת לך ממנו? מה נפקמינה בכל העניין הזה? היה, לא היה, למה נפקמינה? טוב. למעשה, זה מה שהיה. אל תשאל שאלות, למה? איך? מי הזמין אותו? אני מתאר לעצמי שהוא לא בא בלי הזמנה, בדרך כלל מלך לא מגיע בלי הזמנה. אם המלך הזה בא, כנראה שהזמינו אותו. נו, אז המלך הגיע בשעותו במוצלחס, וישב שם בברית. מי היה הליצנים? תראו מה כתוב. ויגדל הילד ויגמל, ויעש אברהם משתה גדול ביום היגמל את יצחק, ותראה שרה את בן הגר המצרית אשר ידה לאברהם מצחק. ותאמר לאברהם, גרש האמה הזאת ואת בנה, כי לא ירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. מי זה, מה קרה פה פתאום אחרי זה מצחק? אז רש"י כותב מה זה מצחק. אומר רש"י, לשון עבודה זרה, גילו עריות, שפיכות דמים. רבנו עובדיה ספורנו אומר פשט חדש לגמרי, מי זה המצחק? אתם יודעים מי זה המצחק? ישמעאל עמד מחוץ לברית, או מחוץ לסעודה הזאת אחרי 24 חודש, וכל אחד שנכנס אמרו, ישמעאל, מה קורה? וואו, וואו, אל תשאלו מי בא. מי בא? אז הוא אומר, שם ועבר. וואו, שני הגדולי הדור, שם ועבר, הגיעו לברית שאבא עשה ליצחק, לא להאמין, גדולי הדור, הרבס הגדולים. אתם יודעים מי בא עוד? אבי מלך. אבי מלך? מה עושה פה אבי מלך? אומר ישמעאל, אני לא רוצה להגיד, אבל בואו נדבר מה שנקרא אוף דה רקורד. זה נקרא, מכירים איזה אוף דה רקורד? לפני שנה, אבימלך לקח את שרה. זה היה בפסח.
ועכשיו נולד, נו. לא, לא רוצה לדבר. אבל זה היה לפני שנה. אז תגידי, אז מה פתאום הזמינו את אבי מלך? למה הזמינו את אבי מלך? אתה יודע למה? תבין לבד. הבנת? הבנת למה הזמינו אותו? יופי. עכשיו לך לאכול, תראה אותו בפנים, תראה כמה יפה. נו, זאת אומרת שכל מה שהוא עשה, מה? כל מה שהוא עשה, לצחוק על כל הסעודה הזאת, שמה? שיצחק אבינו הוא לא בן של אברהם אבינו, הוא בן של מי? של יצחק, של אבי מלך. מה? אם הייתי מוצא שישמעאל הזמין אותו, הייתי מסודר, אבל לא מצאתי. מי אמר לך שבטוח? לא, אני אגיד לך, אני לא כל כך בטוח שלא. אתה רוצה לדעת למה אני לא בטוח שלא? אני אגיד לך למה. כי רשי הקדוש שואל, למה נשמחה? עניין ה... בהמשך כתוב, אבי מלך לקח את שרה, נכון? אחרי שהוא לקח את שרה, שאמר אחותי, פתאום נודע לו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, מה עשית? לקחת את האש האשת איש, מה עשית? אומר אבי מלך, מה אתה רוצה? הוא אמר שזה אחותו, היא אמרה שהוא אחי, מה אתה רוצה מהחיים שלי? ואבי מלך לא קרב אליה, ושואל אבי מלך, הגוי גם צריך לעזור, מה עשיתי משהו רע? שאלתי, זה התשובה. נו, אומר לו הקדוש ברוך הוא, תדע לך, השב אשת האיש, תחזיר אותה לאברהם אבינו, כי נביא הוא, והתפלל בעדך, וחיה, ואם אינך משיב, דע, כמו תמות, אתה וכל אשר לך. מה אומר לו? תפנה לאברהם אבינו, שיתפלל עליך. נו, אברהם אבינו התפלל עליו, ומה קרה? אומרת התורה, מה קרה? התרפו כולם, כך כתוב, התרפו כולם. אברהם אבינו התפלל, והתפלל אברהם אל האלוקים, והרפא אלוקים את אבי מלך ואת אשתו ועמותיו, וילדו. מה קרה? אומר כאן רשי, נפתחו נקביהם והוציאו, וילדה שלהם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אומר רשי קודם, שמה? מכה שלא הורגלה לבוא על בריאה באה על ידך. עצירת כל נקבים של זרע ושל קטנים ושל ראי ואוזניים וחותם. סגר לו את כל הצנרת. שום דבר לא יוצא. נוזל לצטום, לא יוצא החוצה. רוק, הכל יבש, לא יוצא. שום דבר. שירותים, לא יכול להתפנות. כל הצנרת, הכל סתום. נוחה, השם ירחם. נו, מה הוא עושה? הולך לאברהם אבינו ומבקש מאברהם, תתפלל. אברהם מתפלל, מיד שאברהם גומר להתפלל, והשם פקד את שרה. שואל רשי, והשם פקד את שרה? מה נשמחה והשם פקד את שרה לאבי מלך? הוא אומר רשי, שמח פרשה זו לכאן ללמדך, שכל המבקש רחמים על חברו, והוא צריך לאותו דבר, הוא נענה תחילה. יוצא שמה, איך קרה ששרה ממנו נפקדה, אומר רשי, כתוצאה ממה? שאברהם אבינו התפלל על אבי מלך. יוצא שעכשיו אברהם אבינו חייב לו הכרת הטוב, כי אם הוא לא היה לוקח את שרה, אז הוא לא היה מתפלל על אבי מלך. אם הוא לא היה מתפלל על אבי מלך, אז השרה לא הייתה נפקדת, אז הכרת הטוב. ברמת הכרת הטוב של אברהם אבינו, יש מקום לחשש שמי שהזמין אותו למשתה הזה, היה אברהם אבינו. למרות שלא מצאתי, אבל אני יכול להאמין שאברהם אבינו הזמין אותו. טוב, יוצא שהליצן הראשי מזה, ישמעאל הוא הליצן הראשי. מה הייתה המטרה שלו? שמה? שהבן היחידי של אברהם אבינו מי הוא? מי הוא הבן היחידי? ישמעאל. יצחק אבינו למי שייך? לאבי מלך. ותרת שרה את בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם מצחק, ותאמר לאברהם, גרש האמה הזאת בנה, זרוק אותו מפה מהר. למה? מה אכפת לו מי הבן של אברהם? מה אכפת לו? ירושה. זה מה שאכפת לו. ירושה. אם יצחק בן שלו, הוא יורש אותו. אם ישמעאל בן שלו, ישמעאל יורש אותו. אומר שרה אמנו, גרש האמה הזאת בית בנה, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. כל הליצנות שלו, הוא רוצה לרשת את יצחק, את אברהם אבינו. גרש אותו מפה כי לא יירש, כי כל הלשון הרע שהוא הוציא בשביל מה? כדי שמי חשב הבן של אברהם אבינו מי? ישמעאל, זה מה שהוא רצה להשיג. עד כאן הדברים. רבותיי, למדנו מכאן שיות והלצנים אמרו, מאבי מלך נתעברה שרה, היו צריכים לכתוב פסוק שלם בתורה. אלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק, כדי לבטל את מה? את הדברי הבל ורעות רוח של הליצנים.
רבותיי, בא הספר שנקרא דרש מרדכי, ושואל שאלה מאוד יפה. בתורה הקדושה, בפרשת בראשית, אומרת התורה, בשעה שהקדוש ברוך הוא הכתיב למשה רבינו את התורה, אמר לו תכתוב נעשה אדם. אמר לו משה רבינו, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו? אמר משה רבינו, ריבונו של עולם, אתה נותן פתחון פה למינים, מה יגידו? יגידו שעכשיו היה שותפים לקדוש ברוך הוא, מעשה בראשית. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? מה אמר לו? כתוב, וכל הרוצה לטעות איתה, אתה תכתוב, מי שרוצה לטעות איתה. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא אכפת לו מליצנים, או לא אכפת לו מליצנים? לא אכפת לו. נו, שואל הספר, דרש מרדכי, אז למה כאן אכפת לו מהליצנים? שהתורה כותבת לו, אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. פסוק מפורש שכותב רש"י, שהתורה כתבה אותו בשביל מה? כדי לומר לך, אברהם הוליד את יצחק, שלא תלך אחרי הליצנים. שואל, מה קרה לרש"י? רש"י הקדוש כותב שם, שהקדוש ברוך הוא לא אכפת לו מליצנים. נו, אז מה עכשיו לא אכפת לו מהליצנים? אומר הספר, דרש מרדכי, יסוד אדיר. הקדוש ברוך הוא לא אכפת לו מליצנים שיצחקו כביכול על הבורא יתברך שמו. אומר תכתוב וכל הרוצה לטעות יטעה, אבל אם חס וחלילה יבואו ללגלג על אבותינו הקדושים, יבואו ללגלג על מנהיגי עם ישראל, אז זה תכתוב פסוק מפורש בתורה, אברהם הוליד את יצחק, שלא יבוא איזה ליצן אחד שיגיד מאבימלך נתעברה שרה. איפה מצאנו את זה? מביא הספר דרש מרדכי דברים ידועים שהזכרנו אותם כבר כמה פעמים, רק נחזור עליהם. ירובעם בן נבט עמד והקריב לעבודה זרה, הגיע אליו עידו הנביא. עידו הנביא בא אליו והזהיר אותו שיפסיק לעבוד עבודה זרה. באותו רגע שהזהיר אותו להפסיק לעבוד עבודה זרה, שלח ירובעם בן נבט את ידו, בשביל מה? לתפוס את עידו הנביא, רצה להכניס לו מכות. באותו רגע שהוא תפס אותו, מה כתוב? אומר הפסוק, ותיבש ידו, היד שלו נבישה, נתייבשה, כך מופיע במלאכים א', נו, היד שלו התייבשה ונשארה ככה תקועה, לא ימינה ולא שמאלה, מילא תגיד, היה לו אירוע מוחי, זה נופל למטה, זה נשאר ככה, מה אתה יכול לעשות ככה כל היום לעצור טרמפים? מה אתה עושה עם היד הזאת? לא יכול להשתמש איתה שום דבר, גם לישון אתה לא יכול, מה, שם ככה זמן, אתה לא יכול להתהפך כל הזמן עם היד למעלה, נו, מה עושים? הוא פונה לעידו הנביא ואומר, חלנה, אתנה השם אלוקיך ותשוב אליי ידי כבראשונה, תתפלל האלוקים שלך, לא שלי. ירובעם בן נבט דורש 103 אופנים בתורת כהנים, אומר עכשיו לעידו הנביא, חלנה, אתנה השם אלוקיך, אלוקיך ולא אלוקיי, ותשוב אליי ידי כבראשונה, בבקשה תתפלל. נו, מה אנחנו היינו עושים? תתייבש ככה, דיבו לבטרייטה, תישאר ככה, לא? הולך עידו הנביא ומתפלל לקדוש ברוך הוא. מה הייתה המחשבה שלו? מה הייתה המחשבה שלו? אני משער, קידוש השם. התפלל לקדוש ברוך הוא ותחזור אליו היד כבראשונה. אולי ככה מה יהיה? אולי יתעורר, יחזור בתשובה, יראה, תראה מה זה. תחזור בתשובה. אומרים חזל ותש אליו ידו כבראשונה. אומרים חזל, מה בראשונה? עומד ומקטיר לעבודה זרה. אף עכשיו עומד ומקטיר לעבודה זרה. אז מה הוא עשה? לעבוד, עבודה זרה, חזר בחזרה לעבוד, לא מדבר אליו בכלל. שואל המדרש תנחומה, לא מבין. כשהוא עובד לעבודה זרה, קורה לו משהו? לא קורה לו כלום. ברגע שהוא שולח את היד שלו לקחת בידו הנביא, מה קרה לו? מתייבש ידו, מתייבשת לו היד. מה אתה לומד מכאן? שהקדוש ברוך הוא מקפיד יותר על מה? על צדיקים יותר מה שעל הכבוד שלו. עובדים עבודה זרה, לא נוגע, אבל באותו רגע שהוא רוצה לפגוע בידו הנביא, מיד הקדוש ברוך הוא מייבש לו את היד. למדנו מכאן שהקדוש ברוך הוא מקפיד יותר על כבודם של תלמידי חכמים, יותר מאשר כבודו של הקדוש ברוך הוא. אלה הדברים שאומר המדרש, מביא אותם הספר דרש מרדכי. ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. על היסוד הזה, על אותו מהלך, הולך הספר באר יוסף, רבותיי, עם רעיון נפלא יפהפה. ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים, ויאכל וישת, ויקם וילך, ויבז עשיו את הבכורה. נו, רבותיי, פסוק ידוע ומוכר,
למדנו מזה בחדר עוד, והיה קם בלי ברכת המזון, אכל בלי לברך. נפתח את זה קצת חלש. בקיצור, את כל מה שאתם רוצים, מה כתוב בסוף? ואיב איזה סב את הבכורה, סב ביזה את הבכורה. באה הגמרא, מסכת בבא בתרא דף ט"ז, אומרת הגמרא, חמש עבירות עבר אותו רשע באותו יום. כתוב בפסוק, ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. רבותיי, מה יש לבחור בן 15 ג'ינג'י היפראקטיבי להיות עייף? בדרך כלל הג'ינג'ים אף פעם לא עייפים, וחוץ מזה הוא בחור בן 15. מה יש לך להיות עייף? מה קרה? מה עשית באותו יום שאתה כל כך עייף? אומרת הגמרא, חמש עבירות עבר באותו יום. מה? הרג את הנפש. מה הוא הרג? את מי? אמרות. באה נערה מורסה, וחוץ מזה כפר בעיקר וכפר בתחיית המתים. ועוד דבר הוא עשה, ושט את הבכורה, ביזה את הבכורה. רבותיי, אני רוצה לשאול פה את כל התלמידי חכמים, איזה עבירה יותר חמורה? רצח את הנפש, בא נערה מורסה, כפר בעיקר, כפר בתחיית המתים, או ביזה את הבכורה? מה יותר חמור? כפר בעיקר? מה אתה אומר? בכורה הכי חמור? בכורה הכי חמור, ביזה את הבכורה זה הכי חמור? זה יותר חמור מכופר בעיקר? מה? מה כל הדורות? אתה מדבר רצח את הנפש, הרג בן אדם, בעל אישה, על מה אתה מדבר איתי? ביזה את הבכורה, זה הביג דיל הגדול? אתה יודע מה אתה מזכיר לי? היה יהודי אחד בא לרב ואמר לרב, כבוד הרב, אני צריך כפרה על עבירה חמורה מאוד ואני צריך שהרב יגיד לי מה לעשות. אומר הרב, מה, משהו רציני? אומר, מאוד רציני. טוב, הרב קם, סגר את הדלת. הוא אמר, לא רצה שישמעו בחוץ, אולי רוצה להתוודות, משהו רציני. סגר הדלת על המפתח שלא ייכנסו הילדים. נו, אומר הרב, מה קרה? אומר הרב, אל תשאל. ברכתי ברכת המזון ושכחתי ליטול ידיים למים אחרונים. נו, הרב שמע את זה, אומר, באמת סיפור קשה. איך זה קרה? הוא אומר לו. אומר, אני אגיד לרב, לא נעים, אכלתי במסעדה, ולא היה שם ברז. שואל אותו הרב, אם לא היה ברז, גם לא נטלת ידיים לפני הלחם. אומר, נכון. גם זה היה. אומר, איזה מסעדה אין להם ברז? עם ספל. אומר, זה היה מסעדה לא כשרה. מסעדה לא כשרה? מה פתאום נכנסת לאכול במסעדה לא כשרה? אומר לו, פשוט מאוד, כל המסעדות הכשרות היו סגורות. אומר, סגורות? למה סגורות? הוא אומר, כי זה היה כיפור. אכל בכיפור, במסעדה לא כשרה, מה יש לו בעיה? מים אחרונים. אתה מביא פה, רצח את הנפש, בא נערה מורסה, כפר בעיקר, כפר בתחיית המתים, ומה אתה מביא לי? ביזה את הבכורה. זה הסיפור, ביזה את הבכורה. מזה עשית פסוק מפורש בתורה. הרג את הנפש, לומדים מפסוק, מזה חצי מילה. זה לומדים נדרשה של חז"ל, הכל חז"ל הקדושים, כל מה שחז"ל אומרים קודש קודשים. מה כתוב בתורה במפורש? מה כתוב? ויבז עשיו את הבכורה, זה כתוב. שואל הספר באר יוסף, אומר, אני לא מבין, זה העבירה הכי קלה פה בכל. וזה אתה כותב במפורש? מה? אז אני שמעתי מרבותיי בסגנון קצת אחר, אני לא רוצה לחזור כי כבר דיברנו על זה לפני כמה שנים. רבותיי, אמרו בישיבה שחז"ל הקדושים תמיד מחפשים שורש לכל דבר, את השורש, זה הם מחפשים. והיה כמלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף, זה העבירה שלו. היה מצורע, שוחט כל יום 300 ילדים ורוחץ בדם שלהם. העבירה שלו שיש לו אלצהיימר, הוא לא זוכר את יוסף, זה הבעיה שלו. מכל מה שאתה מביא, זה הבעיה. מה התשובה? מה התשובה? השורש שלו שהוא כפוי טובה. מי שהוא כפוי טובה לא רואה את השני ממטר, לא רואה שכיחות ימים, הוא לא רואה כלום. הוא רואה רק מראה ורואה את עצמו. לא רואה אף אחד. זה הבעיה אצל פרעה. אצל עשיו היה לו תכונה של מזלזל. הוא זלזל בכל דבר. אז הוא זלזל בתחיית המתים, וזלזל בנישואים, וזלזל בנשמת אדם. שום דבר לא חשוב אצלו, הוא עצמו, הבכורה, זה מה שהוא ביזה, זה התכונה שלו, מבזה, זה התכונה שלו. טוב, זה תירוץ שאמרנו לפני שנים,
אני לא הולך לחזור על זה. מה שאני כן רוצה להוציא מכאן, מה? אבל זה התורה כותבת, זה היה הדבר המרכזי שהתורה כותבת, כי הביזה של הבכורה, מכאן הוכחת עד כמה בן אדם הזה יש לו תכונת זלזול. מכאן הוא הגיע כבר לכפירה בתחיית המתים, אחרי שהוא שמע שהוא עשה עדשים. למה עשית עדשים? כי אברהם אבינו מת. הוא אומר, עזוב, אם מת, אז כולם מתים, עזוב, לא מאמין בשום דבר. הכל התחיל ממה? מביזוי הבכורה, מזה זה התחיל. אומר הספר באר יוסף דבר נורא. כתוב במדרש, שבשעה שעשיו יצא החוצה, אחרי שהוא קנה את הבכורה, שמחר את הבכורה, ואכל את הנזיד עדשים, הוא לא עבד קשה, הוא פתח את הפה ואמר לו, אתה שפוך פנימה, עליתן עינה מן האדום האדום הזה, שפוך פנימה. והוא שופך, ברוך השם, גמר, הלך החוצה, פגש בחוץ את כל החברים שלו. כל החברים שלו, בחורים בני 15, כולם מעשנים נרגילות, ברוך השם, מבסוטים מהחיים בחוץ, אומר להם, עשיו, וואלה, איזה עסקה עשית. הוא אומר, מה קרה? יעקב אחי, הוא אומר לי, רצה לקנות את הבכורה. אם היה מבקש מן את זה בלי כסף, הייתי נותן לו את זה בלי כסף. מה אני צריך בכורה? מתים מזה. מי צריך בכורה? זה סכנה, זה יותר גרוע מחצבת. מי צריך את זה? הוא אומר, מה צריך את זה? בכורה? מה צריך את זה? את המקדש, לעבוד, למות, עזוב, לא צריך את זה. אמר, תעשה את אין לי את הבכורה, אני אתן לך לאכול. אמר, ברוך השם, הייתי נותן לו את זה בחינם, על הדרך כבר הרווחתי מה? הרווחתי גם עדשים. אמר, חבר'ה, בוא נעשה ממנו קצת צחוק. תעשו צחוק, אומר המדרש. מה עשה? הכניס עם מוקד של פריצים. ומה? אמרו, נאכל דידי ונאכל עליו. בוא, נאכל אצלו ונעשה ממנו צחוק. פירוש דבר, שלא ביזה את הבכורה לעצמו. מה? הנה אנוכי הולך למות, למה זה לי בכורה? אם אתה הולך למות, למה לך עדשים? אם אתה הולך למות, מה אתה צריך עדשים? אתה הולך למות, תגיד וידוי. מי שהולך למות רוצה לאכול משהו? מי צריך לאכול? בן כה יוציאו לך את זה בתיירה. אז מה אתה צריך לאכול לפני שאתה מת? לפני שאתה מת, אל תאכל שום דבר, תישאר על קבע ריקה, יהיה יותר קל לחבר קדישה. נו, בשביל מה אתה צריך לאכול? הנה אנוכי הולך למות, אתה מדה לי בכורה. אתה הולך למות, אתה לא צריך חדשים? הפשט הוא מה? בכורה הוא לא צריך, חדשים הוא צריך. הוא הלך ואסף את כולם בשביל לצחוק עליו. זה הדבר הנורא. אומר הבאר יוסף, אתה יודע מה נורא כאן? אסף חבורה של ילדים כדי לצחוק על יעקב אבינו. יעקב אבינו שהיה אשתם יושב אוהלים, המתמיד הגדול הזה, שלא זז מהישיבה של שם ועבר, אתה מביא את החברים שלך לצחוק, זה הדבר הכי נורא מכל הדברים שכתובים שם. מה? הרג את הנפש, בא נערה מורסה, כפר בתחיית המתים. ומה? כל זה מה הכי חמור? צחק על גדול הדור, זה הדבר הכי חמור, אלה הדברים שאומר הספר באר יוסף. אם ככה בסייעתא דשמיא, בואו נראה דבר נפלא, פשוט נפלא ביותר. רבותיי, ישנו מזמור בתהילים. המזמור בתהילים הוא המזמור שאני חושב שמופיעים בו הכי הרבה כללות. איזה מזמור זה? קופטט, יופי. על מי אמר את המזמור הזה? על מי אמר את המזמור? על מי דוד המלך אמר את המזמור הזה? אז למעלה כתוב דואג האדומי, מה כתוב למעלה? מה כתוב שם? אלוקים יצילנו, איך הוא מקלל אותו? מה הוא אומר? יהיו ימיו מעטים, פקודתו ייקח אחר, יהיו בניו יתומים ואשתו אלמנה. קיצור, מדבר השם ירחם, יהי אל יהי לו משה חסד ואל יכונן ליתומיו. נו, יהי אחריתו לאחרית בדור אחר ימח שמם. השם ירחם, משהו פה קורה לו, לאותו רשע. נו, אז אני תמיד ידעתי דואג האדומי. נו, אז כל הזמן כיוונתי על דואג האדומי. באים הספרים האלה, דרש מרדכי באר יוסף, ואומרים, בוא תקרא רשי. רשי שם בתהילים עם רשי. רשי. אומר דוד המלך, ייזכר אבון אבותיו אל השם, וחטאת אמו אל תימח. יהיו נגד השם תמיד, ויחרט מארץ זכרם. על מה? על מי הוא מדבר עכשיו? יזכר אבון אבותיו, תזכור את האבון שהוא עשה להורים שלו, וחטאת אמו אל תימח, אל תשכח מה שהוא עשה לאמא שלו, ותמיד תזכור את זה ריבונו של עולם, ואל תשכח את זה לרגע אחד. על מי זה? חשבתי גם אני, זה דואג האדומי. על מי זה עכשיו? עשיו. מה זה? יזכר אבון אבותיו, מה הוא עשה? אומר רשי, שבגללו מת אברהם אבינו 5 שנים לפני הזמן. אברהם אבינו מתי צריך למות?
180. למה הוא מת בגיל 175? כי הקדוש ברוך הוא אמר לו, תיקבר בשיבה טובה, כדי שלא יראה את עשיו יוצא לתרבות רעה. אז מה עשה? לקח אותו 5 שנים לפני הזמן. אומר דוד המלך, ריבונו של עולם, תזכור את זה. מה עוד תזכור? שעשה לאבא שלו עיוורון. למה עשה לאבא שלו עיוורון? כי הוא הכניס הביתה 2 נשים, והן היו מקטרות קטורת בתוך הבית, ומה קרה ליצחק אבינו? נהיה עיוור. עד כמה שנים היה יצחק אבינו עיוור? 57 שנים של עיוורון. אומר לנו דוד המלך, ייזכר אבון אבותיו, ריבונו של עולם, תזכור מה שהוא עשה להורים שלו. וחטאת אמו אל תימח, אל תשכח מה שהוא עשה לאמא שלו. מה הוא עשה לאמא שלו? זה מה הוא עשה לאמא שלו? כתוב בחז"ל שכשהוא יצא החוצה מהרחם של אמא שלו, אתם יודעים מה הוא עשה לה? שלף לה את הרחם החוצה. עקר את הרחם החוצה. היא הייתה אמורה ללדת 12 ילדים, ולכן היא אמרה, ותומר, אם כאלה איסורים יש לי בילדים האלה, ותומר, אם כן, למה זה אנוכי? כמה זה זה? 12. היא אמרה, איך אני אוכל ללדת 12 ילדים בכזה קושי לידה? הלך עשיו, עקר לה את הרחם. אומר רש"י, ולא רק זה, אתם יודעים מתי קברו את רבקה? אתם יודעים מתי קברו אותה? באמצע הלילה. באמצע הלילה בחושך, כשאין אנשים, עשו את הלוויה שלה בחושך. למה? אומר רש"י, אתה יודע למה? לא, לא בגלל שלא יבוא להפריע. כותב רש"י. כותב רש"י, ולפיכך העלימו את יום מותה, שלא יקללו הבריות, קרס, שיצא ממנו עשיו, שלא יקללו אותה, אף הכתוב לא פרסמה. אז איפה זה כתוב? כתוב בתורה, ותמה דבורה מנקת רבקה ותיקבר. אומרים חז"ל, שם נתבשר באבל שני שהוגד לו על אמו שמתה, שם הודיע לו שאמו נפטרה. אז איפה קברו אותה? קברו אותה, העלימו את יום המוות שלה, עשו את הלוויה ככה צ'יק צ'אק. למה? כדי שלא יגידו, הנה זאת האמא של עשיו, זו אמא שגידלה את עשיו. אומר לנו דוד המלך, ריבונו של עולם, אל תשכח מה שהוא עשה לאבא שלו, ואל תשכח מה שהוא עשה לאמא שלו. יהיו נגד השם תמיד, תמיד שתהיה לך מול העיניים. חשבתם, גמרתם עם זה? הפסוק הבא. יען אשר לא זכר עשות חסד, וירדוף איש עני ואביון. מבקש דוד המלך עוד דבר, ריבונו של עולם, תזכור שהוא לא עשה חסד. חוץ מזה שהוא כותב, יחרט מארץ זכרם, אומר רש"י, של עשיו ואלופיו, אבל תזכור עוד דבר. יען אשר לא זכר עשות חסד. מה זה עשות חסד? מה? איזה חסד? אומר רש"י, לעסוק באבל אביו, כמו שעשה יעקב, נזיד עדשים לנחם את יצחק, שבאותו היום מת אברהם. רבותיי, שמעתם? עקר לאמא שלו את הרחם, קברו אותה בשקט, עשה את אברהם אבינו, הלך 5 שנים קודם, יצחק היה עיוור 57 שנים, עם מה גומר דוד המלך? יען, לא זכר עשות חסד. תזכור, ריבונו של עולם, שביום של הלוויה של אברהם אבינו, במקום להיות אבל, מה עשה? בעל נערה מאורסה, הרג את הנפש, כפר בעיקר, במקום ללכת לבשל, לעשות סעודת המינים בחוץ, שיהיה לזכותו של אברהם אבינו, מה עשה? תראה מה שהוא עשה. יען לא זכר עשות חסד. נו, שואלים רבותינו שאלה עצומה, זה הסיפור? יען לא זכר עשות חסד? זה הסיפור? מה התשובה? כאן מונח כבוד חכמים. הזלזול בכבוד חכמים, לזלזל בכבודו של אברהם אבינו, יום המיטה שלו, תהיה קצת רציני, אבא שלך יושב שבעה, תפוס רצינות. יען לא זכר עשות חסד, לכן מגיע לו כל הקללות האלה, כך מבאר רש"י את המזמור הזה בתהילים. טוב, אחרי שלמדנו את זה, מה? כן. מה שאתה אומר זה נכון, אבל הכבוד הזה התחיל בשלב יותר מאוחר. בשעה שיצחק אבינו היה אבל, זה לא היה. מתי זה קרה? בשלב יותר מאוחר, שיצחק מאוד אהב את עשיו, אז לכן יצחק גמל לו בזה שעשה לו הכנוס הסורחים, עשה לו סליחה כיבודיו. ואמר רבי שמעון בן גמליאל, כמה שאני מכבד את אבא שלי, עדיין לא הגעתי למדרגתו של עשיו, כי אני לא מחליף את הבגדים, ואילו עשיו מחליף את הבגדים שלו לפני זה. כן, כך כתוב. טוב, רבותיי, גמרנו את הנושא הזה, אני רוצה ברשותכם להיכנס לעוד נושא, ומהנושא הזה
בעזרת השם נראה כמה נספיק היום, אם נספיק אז בעזרת השם יש לנו כאן מרגלית יפהפייה. ידועים דברי חז"ל, כמה לשונות של תפילה ישנם? כמה לשונות של תפילה אתם מכירים? במדרש דברים רבה פרשת ואתחנן מונים חז"ל 10 לשונות של תפילה. שבעה, צעקה, נעקה, רינה, פגיעה, ביצור, קריאה, ניפול, פילול, תחנונים. 10 לשונות. בילקוט שמעוני מונים חז"ל 13. זעקה, נעקה, שבעה, ביצור, רינה, פגיעה, ניפול, פילול, עתירה, עמידה, חילול וחינון. נו, עד כאן, לכל דבר יש פסוק. למה הבאתי את זה? מה נוגע אלינו בפרשת השבוע? ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו, כי הקראי, נוסח חדש של תפילה, שאין אותו בדברים רבה, במדרש רבה איננו, בילקוט שמעוני הוא נמצא. מה נוסח התפילה? עתירה, זה הנוסח של התפילה. ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו, כי הקראי, ויעתר לו השם. זה הפעם היחידה בתורה שמופיע המילה עתירה, או שאתם מכירים עוד מקום אחד. היום אתם לא בכושר, אני רואה. אין פה תימנים, מה קורה לכם? תימנים מיד אומרים. משה רבנו, איפה? משה רבנו ודאי שהתפלל לקדוש ברוך הוא. מכת ברד, מכת הרבה. פונה פרעה למשה רבנו ומה אומר לו? העתירו אל השם ורב מיות קולות אלוקים וברד. פעם נוספת מופיע שם מכת ברד. זה סוף פרשת וערה. תחילת פרשת בו מכת הרבה. אומר פרוי, ועתירו להשם אלוקיכם ויעשר מעליי רק את המוות הזה. למה הוא קרא לזה מוות? אתם יודעים למה. כי זו המכה היחידה שלא עבדה בשבת. אז הוא אמר, חרדים זה מכה של מוות, הוא אמר. זה כמו ראש עיריית טבריה. טוב. ויצא מעם פרעה, מה כתוב? ויעתר אל השם. אז זהו, שלוש מקומות אצל פרוי, ופעם אחת אצל יצחק אבינו. רבותיי, מה זה ויעתר אל השם? מה זה המילה הזאת ויעתר אל השם? אומר רש"י, אומר רש"י, מה? מה? רש"י, רש"י, הרב, רש"י, רש"י, רש"י. מכיר רש"י? הרב, רש"י. מביא רש"י? בואו נראה מה רש"י אומר. זה המקור שלנו לכל התורה כולה. מה אומר רש"י? ויעתר יצחק. הרבה והפציר. זה הלשון של רש"י. הרבה והפציר בתפילה. ויעתר לו, אומר רש"י, נתפצר ונתפייס ונתפתה. אומר רש"י ואומר אני, כל לשון עתר, לשון הפצרה וריבויו. עד כאן. נו, עכשיו בוא פה התלמיד חכם ומביא גמרא, והגמרא נמצאת במסכת סוכה בדף י"ד. אותו דבר מופיע גם במסכת יבמות בדף ס"ד, שתי גמרות. מה אומרת הגמרא? בדיוק, שתפילתם של צדיקים, אומרת הגמרא, הם כאתר. מה אתר מעביר את התבואה ממקום למקום? אף מידת תפילת הצדיקים, מה עושה? מהפכת מידותיו של הקדוש ברוך הוא, ממידת רגזנות למידת רחמנות. זה מה שכתוב בשתי גמרות עם כמה שינויים נפלאים. טוב, רבותיי, מה למדנו? למדנו שרש"י אומר שזה ירבה ויפציר בתפילה, זה מה שכתוב. ומה שהביא פה התלמיד חכם, שהכוונה לקלשון. אתר זה כמו קלשון. קלשון שאתה תוקע להעביר את התבואה ממקום למקום, אותו דבר תפילת הצדיקים, אלה הדברים שמביאה הגמרא. טוב, רבותיי, אני לא נכנס לשאלה הזאת. מה שכתוב בחז"ל, בגמרא במסכת יבמות דף ס"ד, שהקדוש ברוך הוא עושה את האבות עקורים. למה? כדי שיתפללו. אם הקדוש ברוך הוא רוצה שיתפללו, יש עוד כמה אופציות לעשות להם, חוץ מעקרות. מה למשל? רעב, עוני, מחלות, שלום בית, חסר צרות. בבת אחת אני מונה לכם, אם הקדוש ברוך הוא כל כך מתאבה לתפילתם של צדיקים, אפשר להביא הרבה דברים, להביא בן אדם להתפלל.
נו, הקדוש ברוך הוא בחר אצל כל האבות, מה שנקרא חד סייז, בחר רק דבר אחד, כולם עקרים, כולם מתפללים, מה מונח כאן בעניין הזה? טוב, שיעור בפני עצמו, מה מונח כאן? נכון, התפללתי, אמת, הכל נכון, אבל השאלה, גם מי שעני וגם מי ש... גם מי שמצורע וגם מי שעיוור, גם הוא מתפלל. בדרך כלל, מי שאין לו ילדים זה תורשתי. אם אין לו ילדים, אז גם אין לו ילדים להריש את זה הלאה. בדרך כלל זה ככה, נכון? זה מחלה שעוברת בירושה. אם לאבא אין ילדים, אז הילדים שלו גם אין ילדים. זה דבר טבעי ככה. טוב, רבותיי, עד עכשיו מה אמרנו? הרבה והפציר בתפילה. למדנו את העניין הזה. טוב, רבותיי, הרבה והפציר בתפילה אחד. שתיים, כמו כלשון. שלוש, אומר המדרש, שפך תפילות בעשירות, בעושר. מה זה שפך תפילה בעושר? שפך בלי גבולות, כמו עשיר ששופך אוכל, ככה הוא שפך תפילות. לשון נוספת. כך כתוב. תירוץ נוסף מופיע בחז"ל, מדרש רבה בראשית רבה, פרשה סמר ג' עוד ה', רב לוי אמר, משל לבן מלכים שהיה חותר על אבא ליטול ליטרה של זהב, וזה חותר מבפנים וזה חותר מבחוץ, שכן בערביה, בערבית, קוראים לחתירתה עתירתה. בערבית קוראים לחתירה עתירה. עכשיו אתם יודעים מה זה עתירה? מה זה ויעתר יצחק להשם? מה זה ויעתר? חפר. מאיפה החפר? איפה אתם מכירים עתירה, חפירה? אומר רבנו בחיה, כמו שכתוב אצל מנשה. מה כתוב אצל מנשה? יש פסוק בדברי הימים, ויעתר לו השם. מה קרה? אומרים חז"ל, מנשה, השם ירחם עלינו והכל ישראל. אומרת הגמרא מסכת סנהדרין על הפסוק, גם דם נקי שפך מנשה הרבה מאוד. אשר מילא את ירושלים. אומרים חז"ל, מנשה הרג 1,000 אנשים ביום. 1,000 אנשים ביום. אתם מבינים? מושגים של רצח 1,000 אנשים ביום, השם ירחם. העמיד צלם בהיכל בעל 4 פרצופים, הרג את הסבא שלו, הנביא ישעיהו בן אמוץ. אין לנו מושג ברוע וברשע הזה של מנשה. נו, תפסו אותו מלכי אשור, ושמו אותו בתוך יורה, הדליקו אותו מלמטה כמו שעושים זפת, הוא התחיל לקפוץ, התחיל להתבשל, ואז הוא פנה לכל העבודות זרה שהוא עובד אותם. מה הוא אמר? הלו! תעזור לי, הלו, תעזור לי. פנה לכל העבודה זרה, אף אחד לא עונה לו, הקו היה מנותק, אף אחד לא עונה. קיצר, הוא רואה שלא עונים, אז מה הוא עשה? כשהוא ראה שלא עונים, מה עשה? פתאום הוא נזכר. כשהייתי ילד קטן, אבא שלי לקח אותי על הכתפיים. סתם תראו מושגים. חזקיה גדול הדור, לוקח את הילד שלו על הכתפיים, אה? היום אתה לוקח את הילד שלו על הכתפיים, יגידו שאתה דפוק. חזקיה המלך לוקח את הילדים שלו על הכתפיים, ואומר לבן שלו, מותק, בוא תזכור את הפסוק הבא, נגיד אותו ביחד. בצר לך ומצאוך כל הצרות האלה, ושבת עד השם אלוקיך, שמעת מנשקה, בוא תחזור איתי ביחד על הפסוק. גם אם יהיה לך צרות, שלא תגיד שהקדוש ברוך הוא סוגר את השערים. בצר לך. בדרך כלל בינתיים מתי חוזר בתשובה? שהוא מתחיל לא להרגיש טוב, נכון? כל מה שהוא מרגיש טוב, הוא שוכח מהקדוש ברוך הוא. מתי שמשהו לא עובד, הוא אומר, משהו מתחיל לחוס לו בבטן, הלו, מה המספר של קופת העיר? 1-800-39-47-47, הוא כבר מתקשר, אומר 180, תכניסו מהר את השם לרבי חיים קניבסקי עוד לפני שבת, יש לי לחצים בבטן. הוא מגיע לרופא, אומר רופא, שמע, על פי המישוש שיש לך שם, גודל לך איזה עץ שם בפנים. הוא אומר, בוא תלך ל-MRI, וואו וואו וואו, מכנס יד, מגדיל את הסכום מ-180 ל-1800, תכניסו דחוף לכל הרבנים, קבר רחל 40 יום רצוף, תעשו לו כפרות, מיד הוא... כל הדברים עושה. מה קרה? עד עכשיו אי אפשר להוציא מנו גרוש. הוא נולד ככה וכך נשאר. נו, מה עושים עכשיו? עכשיו הוא ברוך השם חולה. עכשיו הוא רץ לתת, כמו שאמר אלשך. מה אומר אלשך? כתוב יש 3 סוגים של תרומות, זהב, הכסף ונחושת. זהב, הוא אומר, זה הנותן בריא. כסף, כשיש סכנה פודה. נחושת, נמצא חולה שאמר תנו. הוא נהיה חולה, ואז אומר לכולם, תתנו כסף כמה שאתם רוצים, הכל בסדר גמור. מנשה הרגיש שהכל רותח, אמר לו, בצר לך ומצאוך. הוא יושב, פונה לכל העבודות זרה, גם זה שהוא שם אותו בתוך ההיכל בעל 4 פרצופים. הוא אומר, אתה, שמתי אותך בעזרה, תעזור לי. נדה, אף אחד לא עונה לו. פתאום נתפס לו הפסוק. הוא אומר, אבא שלי אמר לי, בצר לך ומצאוך כל הצרות האלה, ושבת עד השם אלוקיך.
גם במצב הזה הקדוש ברוך הוא מקיים. הוא מרים ידיים למרום ואומר ריבונו של עולם, אם אתה עונה אותי טוב ואם לאו, את וכל אנפין שווין, אם לא, אתה וכל העבודה זרה אותו דבר. מה קרה? אומרים חזל, תסתכלו דברים רבה פרשה ב', באו מלאכי השרת, שמעו את הדברים שלו, יש 12 חלונות ברקיע, טק, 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 סגרו את כולם, טק, כל החלונות ברקיע. אין, התפילה נשארה תקועה, לא עולה למעלה. נו, אז מה עושים? אומרת, אתה אומר הנביא, במציע דברי היומים, והתפלל אליו, ויעתר לו. אומרים חזל, אל תקריא ויעתר אלא, ויחתר לו. חתר לו הקדוש ברוך הוא חתירה מתחת כיסא הכובד, וקיבל אותו בתשובה. כך כתוב, וקיבל את תפילתו, מיד באה רוח, העיפה אותו מאשור, הביאה אותו לירושלים. אז מה זה החתירה? כמו מנשה, אומר רבנו בחיי. מה כבודו? כן. כבודו שואל שאלה שהגמרא שואל את השאלה. לא הגמרא שואלת, חזקיה המלך שאל. מה נו? הוא שאל את זה. מה עשה חזקיה? הוא לא רצה להתחתן. נו. אז מה אמר לו הנביא? מה אמר לו הנביא? בהדי, כבשה רחמנה, למה לך? אל תיכנס לחשבונות שמיים. נו, ומי הייתה אשתו? הבת של הנביא, ישעיהו בן אמוץ. נו, אתה יכול להבין? אמר לו, אל תיכנס לחשבונות שמיים, זה לא עסקים שלך. אתה תעשה מה שאתה מצווה, והקדוש ברוך הוא יעשה מה שהוא רוצה. מה? נו, בסדר גמור, זה שאל, חזקיה. חזקיה כבר שאל את השאלה הזאת, זה לא ראשון. הוא כבר שאל את השאלה, וזאת התשובה. אין לנו תשובה. אמר לו, בעדי כבשי רחמנה, למה לך? איך אמר רבי יעקב גלינסקי, הוא פגש איזה בן אדם אחד, בגיל 100, בבוחרה. בבוחרה, זה לא היום 100. היום ב-100 מתחילים לחיות. בוחרה, לפני 100 שנה, פגש יהודי אחד, שאל אותו בן כמה, אז הוא אומר, הוא כבר 3 ספרות. אז הוא שאל אותו, תגיד, איך יכול להיות? אתה לא אוכל צנטרום, ואתה לא עושה ג'ונגיג, ולא אוכל חסה, ולא לחם 8 דגנים, נו, ולא אוכל פסיפלורה. אז איך יכול להיות שאתה הגעת לגיל 100? אז אומר, הרבי שלי, כשהייתי צעיר, הרבי שלי אמר לי, אמר לי, שמלקה, אתה רוצה לחיות הרבה שנים? אמרת לו, כן. אמרתי, שמע, כל מה שתעבור בחיים שלך, אל תשאל את הקדוש ברוך הוא למה. הוא אומר, הכלל הוא, מי ששואל אותו למה, הוא קורא לו למעלה, לא נותן לו תשובה. אם לא תשאל שאלה, תישאר פה הרבה זמן. אמר לרב גלינסקי, אומר, בחיים שלי לא שאלתי שאלות, ואתה הראשון ששואל אותי למה. אל תשאל שאלות כאלה. לא שואלים את הקדוש ברוך הוא למה. טוב, קיצר מנשה המלך, חתר לו חתירה, מתחת כיסא הכבוד. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. חתירה מתחת כיסא הכבוד? ויעתר? יצחק אבינו צריך חתירה מתחת כיסא הכבוד? למה, מה קרה? מה עשה יצחק אבינו שצריך חתירה? ויעתר יצחק להשם והתפלל לא טוב? אברהם אבינו התפלל בשביל אבי מלך. כתוב ויעתר אברהם על אבי מלך? מה כתוב שהוא עשה על אבי מלך? והתפלל. אז תכתוב, והתפלל יצחק לנוכח אשתו כי הכרה היא. לא. והתפלל לבד לא מספיק. אתה יודע מה צריך? ויעתר יצחק להשם. אתה יודע איזה תפילה? אתה יודע איזה תפילה צריך לעשות? תפילה, חתירה. צריך להחתור כמו מנשה. אומר לנו רבנו בחיי. כמו מנשה, מה קרה? מה קרה? לזכות לבנים? להפוך את העולם? אני לא מבין בכלל בשביל מה הוא התפלל. אם הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, כי ביצחק, יקרא לך זרה, יש לו הבטחה שיהיו לו בנים. מה אתה מתפלל? אתה יודע מה היה התפילה שלו? לנוכח אשתו, כי הכרה היא. הוא אמר, יכול להיות שהכרה ייתנו לי אישה אחרת. הוא אומר, לא. אתה יודע מה אני רוצה? אני רוצה מהאישה הזאת, ממנה אני רוצה את הילדים. לא רוצה ממישהי אחרת. פירוש הדבר שיצחק הייתה לו הבטחה בכלל. הוא היה מובטח. נו, אז מה הוא צריך להפוך את התפילות כאתר? רבותיי, אני רוצה לומר לכם חידוש עצום. אולי הציבור יודע אותו, אבל אני מבחינתי התרגשתי עד לדמעות השבוע כשראיתי את זה. בני עדות המזרח יש להם את זה בכל הסידורים. אשכנזים, אחינו אשכנזים, יש להם את זה רק בימים הנוראים. בתפילות של השבת אין להם את זה. רק במדפיסים רצו לפרגן לנו את זה רק בימים הנוראים. מה אני רוצה לומר?
ישנו פיוט שמתחיל אצל האשכנזים, שוכן עד מרום וקדוש שמו, כאן ניגש החזן, חזן חדש, עושים החלפה בשוכן עד. מה כתוב? וכתוב, רננו צדיקים בהשם, לישרים נבעתי לה. אני חושב שאצל ספרדים אין שוכן עד, נכון? אין. מאיפה מתחילים? מרננו צדיקים בהשם? יופי. עכשיו מתחיל החרוזים, בפי ישרים תתרומם, יוד, ובשפתי צדיקים, צדיק, ובלשון חסידים, חטא, ובקרב קדושים, קוף. ביחד, יצחק, יופי. עכשיו באמצע, מה יש לך באמצע? יש לך את רבקה. איפה יש לך את רבקה? באמצע, בדיוק, האות השלישית, בכל מקב ומקב, נכון? כך כתוב. איפה יש לך? תתרומם באמצע, זה ריש, תתברך באמצע, זה בית, תתקדש באמצע, קוף, ותתעלל באמצע, היי, אז מה יש לך? יצחק ורבקה. נכון או לא? יופי, הספרדים, זה אצלהם ברור, נכון? כל שבת. לא צריך הכל לראש השנה, נכון? מישהו יכול להסביר לי למה רק את יצחק ורבקה הכניסו שם? למה רק להם יש כאלה חרוזים? למה לא מגיע אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ולאה? לא מגיע להם חרוזים גם כן? אה? אולי כי הם התפללו ביחד, ואברהם ושרה לא התפללו ביחד. לא, לא, בגלל שהם בנפרד אז הם בעונש. לא, יכול להיות, אני לא חולק עליך. לא חולק, אם תגיד לי שזה התירוץ, אני מקבל, אני מוכן לקבל. אני שנים חיפשתי פירוש, לא מצאתי. לא מצאתי. מה, מה? כן. נו. לא, אבל מה פתאום יצחק ורבקה דווקא? למה לא דחפת את אברהם ושרה? בקרב קדושים תתקדש, זה הכוונה. טוב. מה? רבותיי, אתם רוצים לשמוע הפתעה? הפתעה, רבותיי, מיליון דולר. רוצים הפתעה. מופיע בהגאות בן איש חי, פרשת תולדות, שנה ב' עוד ג'. שמעתי רמז יפה. ויתר יצחק להשם לנוכח אשתו. לנוכח, כתוב למד נון, חף, חת. ראשי תיבות, לומר נשמת כל חי. לנוכח אשתו, לומר נשמת כל חי. נו, מה יצא לך? חרוזים יפים. מה זה רוצה להגיד בזה? אם אתם רוצים, זה מופיע גם בספר שנקרא חק על יצחוק, של הרמי מספינקה. גם הוא מביא את אותו ראשי תיבות. מה זה נוגע אלינו? רבותיי, באים שניים מרבותינו הראשונים. הראשונים, רבותיי. האחד הוא ספר התפילות לרוקח, כותב, שיצחק ורבקה תקנו מזמור זה. המזמור הזה של שוכן עד מרום וקדוש שמו שאומרים האשכנזים, או ממה שמתחילים הספרדים, רננו צדיקים בהשם, מי המחבר של זה? יצחק ורבקה. מאיפה מתחיל המזמור הזה? הוא מתחיל מי? נשמת כל חי, זה ההתחלה שלו, זה הסיומת, זה הרי ממשיך הלאה. אותו דבר מופיע במחזור ויטרי, בשם רבי יעקב ורבי שמשון, שיצחק ורבקה חיברו אותו, ולכן אנחנו אומרים אותו, עם הבלטה של יצחק ורבקה, בא הספר מחזור ויטרי, וחולק עליו. אומר, לא יכול להיות, למה? כי אם יצחק ורבקה היו מחברים אותו, היו מכניסים את התפילה הזאת איפה? במנחה. למה? כי תפילת שחרית מי תיקן אותה? אברהם, תפילת המנחה. אז שם היו אומרים נשמת כל חי. פירוש הדבר, זה השאלה שלהם. טוב, אז למדנו מה? יצחק ורבקה תקנו את התפילה של נשמת כל חי. שוכן עד. נו, משבת הזאת בעזרת השם, שנגיד את הפיוט הזה בהתרגשות גדולה, לנוכח אשתו, לומר נשמת כל חי. זה התפילה. ברוך השם, הרגשה נפלאה. רבותיי, כמה תפילות התפלל יצחק? לנוכח אשתו, כמה תפילות הוא התפלל? והתחנן תפילות, מאיפה כבודו לוקח? יופי! אומר המגלה עמוקות, פרשת והתחנן, יש למגלה עמוקות ספר על פרשת והתחנן, 252 פירושים
על המילה ואתחנן. באופן הלמדי, בפירוש הלמדי שלו, הוא כותב, יצחק ורבקה התפללו 515 תפילות. למה? כי יצחק ורבקה גימטריה 515. איך זה מגיע? יצחק בגימטריה 208, רבקה בגימטריה 307, 307 ועוד 208, 515. אז יצחק ורבקה התפללו 515 תפילות. גימטריה של מה זה? של תפילה, המילה תפילה בגימטריה 515. מה עוד 515? מה? שירה, נכון. שירה, ישרה, נכון. מה עוד? בית חנן. יופי. רבותיי, מה זה? מה זה המספר הזה 515? יצחק ורבקה, בית חנן, תפילה, ישרה, שירה. מה זה? נכון. משה רבנו התפלל קצת אחרי יצחק אבינו. אני שואל, מה זה התפילה הזאת? מה זה 515? מה זה המספר הזה? הלו, וואלה, ראש חודש, אני רואה, אכלתם סופגניות, אני רואה. מה קורה? אתם צריכים להכניס לכם נשמת כל חי. מה זה 515? שמה? זה ממתי הוא התחיל להתפלל. אני שואל, מה זה המספר הזה? משה רבנו יכל להתחיל להתפלל בט"ו בשבט. היה לו יותר. מה זה המספר הזה? 515 תפילות, מה זה? מה? לא ניסיתי. לא ניסיתי. רק נשמת לבד, יש לך 750, אז זה לא יכול להיות. רק אם אתה עושה נש, חצי מזה. נשמת לבד, יש לך שין וטף, זה 700. מה יש לך עוד? נון ומם, זה 790, רק זה. טוב. רבותיי, אז אני אומר לכם, כתוב בספר שנקרא מגלה המוקס, ואם אתם אין לכם מגלה המוקס, אתם יכולים למצוא את אותו דבר, ממש מילה במילה, בספר שנקרא אגרא דקלא, פרשת השבוע של בני יששכר. כותבת הגמרא במסכת חגיגה בדף י' ג', מה הרוחב, מה הגובה של רקיע? חמש מאות שנה, יופי. כמה רקיעים יש? שבע. כמה אווירים יש? כמה אווירים יש? שבע. מארץ עד השמיים כמה יש? עוד אחד. אז כמה פעמים אתה צריך לעבור עד שאתה מגיע לרקיע שנקרא ערבות, ששם נמצא הקדוש ברוך הוא? כמה צריך לעבור? 15 רקיעים. 500 כפול 15. זאת אומרת שהתפילה הזאת שנקראת 515, שזה הגימטריה של תפילה, וזה יצחק ורבקה, וזה הכוונה בתפילה של ואת חנן, שיוצאת מכאן למטה, מבית הכנסת הגדול הישן בבני ברק, ואם אתה מתפלל 500 כפול 15, הגעת לאיפה? עד רקיע שנקרא ערבות, ותפילה שמגיעה לשם מתקבלת. זה מה שכתוב. מאיפה אנחנו יודעים? כתוב אצל המלאכים שרגליהם רגל ישרה. אומר המגלה עמוקות, ישרה, השין והרש באמצע זה 500, ומשני הצדדים זה י' וה', אז זה 15 פעם 500, אתה מגיע למעלה. טוב, כמובן שהדברים האלה הם עמוקים מאוד ורחבים. אני רק רוצה לקחת את זה ברשותכם, ממש סנסן קטן, בלי להרחיב יתר על המידה, כי זה לא הנושא שלנו היום. המספר 500, ככלל, מה הוא? מה מסמל המספר 500? אתם יודעים? למה כל רקיע הוא 500? אומר המדרש בפרשת סקוירח, כי ימי השמיים על הארץ, אומרים חז"ל במדרש, כימי אבותיהם, ימי שנותיהם של אבותינו על הארץ, ככה עובי של השמיים. אברהם אבינו חי 175 שנה, יצחק אבינו חי 180 שנה, יעקב חי כמה? 147. כמה זה? תסכם את זה ביחד, כמה זה? 502. נו, אז מה יש לך שתיים? מה זה השתיים הנוספים? אומר המתנות כהונה, את זה אנחנו לא מחשיבים. למה אנחנו לא מחשיבים?
כתוב בילקוט שמעוני בפרשה סייקב, שאברהם אבינו חי אמנם 175 שנה, אבל מתי הוא הכיר את בורו? מגיל שלוש. אז השנתיים הראשונות לא היה לו שום היכרות עם בורו, רק בשנה השלישית הוא החיל להכיר את בורו. אז למרות שהוא חי 175 שנה, אבל השנתיים הראשונות אנחנו לא מחשיבים אותם, כי הוא לא הכיר את בורו. כמה שנים הכירו כל האבות הקדושים את הקדוש ברוך הוא? כמה? 500 שנה. טוב, רבותיי, אם אלה הדברים, רבותיי, אני רוצה ללכת עוד נקודה אחת. המספר 500 בכללותו, מבלי להיכנס עכשיו לעומק הדברים, המספר 500 הוא מספר שמסמל את עניין הבקשות על עניין הריבוי. הריבוי של הבן אדם. למה הריבוי של הבן אדם נמצא במספר 500? למה? כמה זה פרו ורבו בגימטריה? אל תגידו דברים סתם מהראש שלכם. זה כמו קין והבל. על מה תולים כביסה? על חבל. ומי הרג את קין? הבל. זה לא החרוזים האלה. תפעילו קצת את המנוע שלכם. שאלתי, פרו ורבו בגימטריה, כמה זה? 500. איפה? בדקת? עשית, יופי, אז בדקת. 500. איש ואישה, כמה הם באיברים משותפים? כמה איברים יש לגבר? 248. כמה יש לאישה? ריש נון בית, 252. אז 252 ועוד 248, 500. פירוש הישברוש הדבר, שרק פור ובו שזה 500, אתה יכול לקיים איך? רק על ידי מה? איש ואישה שזה 500. זה בסדר גמור, יופי. רבותיי, אם ככה למדנו, שהכל מסובב לסביב ל-500. אם אתם רוצים לקחת עוד ראיה, יש לכם עוד דבר. בשעה שאדם מתחתן, אז הוא מדליק נרות, נכון? ברגע שהוא מתחתן, האישה מדליקה נרות. מה היא מדליקה? שתי נרות. למה שתי נרות? בגלל שזה 500, כי נר בגימטריה 250, והנר בשני גם 250, ואז היא מתפללת של הילדים. למה? כי במספר 500 רמוז העניין של ההולדה. אם אתם רוצים עוד גימטריה אחת, הגוף והנשמה, זה גם כן 500, הגוף בגימטריה 94, והנשמה 406, ביחד גם זה 500. פירוש הדבר, שעניין ההולדה נמצא במספר של 500. אם ככה, ויתר יצחק להשם לנוכח אשתו, כי הקרא היא, אומר לנו המגל העמוקוס, 515 תפילות. הסברנו גם עוד דבר מעבר לזה, ש-500 הוא מספר מיוחד, שמתקשר למה? מתקשר לעניין של הולדה. טוב, רבותיי, עד כאן, סיימנו את העניין הזה בסייעת הדשמיה, אני רוצה ללכת עוד שלב אחד. רבותיי, יצחק אבינו התפלל 515 תפילות. איפה הוא התפלל? איפה הוא התפלל? ורשי כתוב, זה יושב בזווית זו, מתפלל, וזה בזווית זו. אז איפה היה הזוויות האלה? איפה היא זוויות? בבית. בהר המוריה. בגג? איזה גג? יש על האוהל, יש גג? היה להם בתים? היה אוהלים. על האוהל שלך יש בית? מושיבי הקרס על בית, על קרס אפשר לשים בית. רבותיי, איפה התפללו? אז בואו תראו מה שכותב כאן התרגום. איפה הלכו להתפלל? אומר התרגום, אתה יודע איפה? בהר המוריה. ועזל יצחק לתבר פולחנה, אתר דקבתי אבוי, והפך יצחק בצלויסה, דעת את הקדוש ברוך הוא, ממד גזר על אינטטי, ארום עקרת הוות, גבי 20 וטרטן שנים. הוא התפלל עליה, והפך את הדין. איפה הוא התפלל? בהר המוריה. אותו דבר תמצאו בפרקי דרב לזר, אותו דבר. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, למה הוא לא יכול להתפלל בבית? למה לא התפלל בבית? מה צריך לקחת אותה להר המוריה? מה מונח כאן? מה יש? בסדר גמור, מה יש באיפה שהוא נעקד? מה קרה? מקום המקדש. טוב, כל מה התשובות שאתם אומרים, אני מוכן לקבל, הכל בסדר גמור. רבותיי, אבל אנחנו רוצים ללכת לתשובה אחת, והתשובה הזאת אולי תיתן לנו תשובה כהמשך למה שדיברנו בשתי השבתות האחרונות, למי שזוכר. למי שזוכר, הזכרנו בפרשת העקדה, בפרשת ויירו, אתם עוד זוכרים מה שדיברנו אז, שאברהם אבינו נשלח לעקדה, למה? כי אברהם אבינו, מה הייתה העמידה שלו? חסד. הקדוש ברוך הוא אמר לו שהוא לא יכול להיות שלם עד מתי? שיהיה בו גבורה. אם יהיה בו גם גבורה,
אז הוא יהיה באוכל להיות אדם שלם. לכן מה עשה הקדוש ברוך הוא? מתוך החסד הגדול של אברהם אבינו, בהכנסת האורחים, הוא נתן לו לרוץ אחרי פר, כדי להגיד לו שהוא הולך לקנות את מערת המכפלה. איך הוא קונה את מערת המכפלה? רק אחרי שאברהם אבינו חוזר מהקידה, ויובו יברו, מאיפה בא? מהקידת יצחק, מהר המוריה. הוא בא מהר המוריה, כבר היה לו מידת גבורה. עכשיו הוא יכול לקנות את מערת המכפלה. למה? כי מערת המכפלה שייכת לבני חת. מה המידה של בני חת? גבורה דתומה. אלה הדברים שהזכרנו בשבוע שעבר, והציבור זוכר טוב מאוד. בא מהרשו, מסכת יבמות, אומר המהרשו, למה צריך תפילה של צדיקים כאתר? אצל יצחק אבינו, תפילה של צדיקים כאתר? להפוך את התבואה. אומר המהרשו, דבר טוב מאוד. למה לוקחים כלשון? שמה? תופסים את הכלשון, אומר המהרשו, זורקים את החיטה באוויר, ואז מה קורה? המוץ אב ברוח, והחיטה נופלת למטה. אומר המהרשו, זה מה שעשה כאן יצחק. הוא עשה תפילה כאתר. למה? לפי שהייתה מידתו של יצחק אבינו דין. זה המידה שלו, מידת הגבורה. ויצחק אבינו מה? רצה להפוך את המידה שלו עכשיו למידה של רחמים. דהיינו, למה הוא רצה להרוויח בזה? הוא רצה לעקור את מידת הדין שבתוכו. וכדי לעקור את מידת הדין שבתוכו, כי יצחק אבינו מידת הדין, כתוב אצלו פחד יצחק, זה המידה שלו, וישבע יעקב בפחד דוד יצחק, ואם ככה, אומר כאן המהרשו, תדע לך, שאצל אברהם לא צריכים להפוך את התפילה כאתר, למה? כי המידה שלו מה? חסד, חסד זה רחמים, עומד לפני הקדוש ברוך הוא, אתה מבקש בקשה, אצל יצחק אבינו מה המידה שלו? גבורה. לבקש מהקדוש ברוך הוא בגבורה, זה לא פשוט בכלל. למה זה לא פשוט בכלל? אם אתם רוצים, זה לא הזמן להאריך, אבל פשוט כדי לסבר את האוזן. ישנה גמרא במסכת תענית בדף חפי. מספרת הגמרא ששתי גדולי ישראל ירדו לפני התיבה לבקש על גשם. ירד רבי לזר ואמר 24 רננות, אומרים חזל, ולא ירדו גשמים. אמר 24 ברכות לא ירדו גשמים. ירד רבי עקיבא לפני התיבה, ואמר אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה, אבינו מלכנו למענך רחם עלינו וירדו גשמים. הוו מרנני רבנן. מה זה מרנני רבנן? התחילו החעמים לרנן. מה הם אמרו? יוצא ש... רבי עקיבא יותר גדול מרבי לזר. יצא בת קול ואמרה, לא שזה גדול מזה, אלא זה מעביר על מידותיו וזה לא מעביר על מידותיו. יפה, שואל רבי ישראל סלנטר בספר שלו, אז מי יותר גדול? מי שמעביר על מידותיו או לא מעביר על מידותיו? נו, אז מה אתה אומר לא שזה גדול מזה? אתה אומר ששניהם אותו דבר. זה לא שניהם אותו דבר, רבי עקיבא יותר גדול. מה אתה אומר לא שזה גדול? אומר רבי ישראל סלנטר, ודאי שזה לא גדול מזה. אז מה כתוב כאן? כתוב כאן דבר אחד, שהקדוש ברוך הוא מתנהג עם בן אדם במידה שלו. אם המידה שלך דין, רבי לזר היה שמותי, היה מבית שמי. המידה שלו דין, לא מגיע, לא נותנים. רבי עקיבא היה שייך לבית הלל, והמידה שלו מה? רחמים, מעביר על מידותיו. אחד שמעביר על מידותיו, מגיע לו שיעבירו על מידותיו. זאת אומרת, שהקדוש ברוך הוא מתנהג עם האדם במידה של השם צילך על יד ימיניך. אם אתה מידת הדין, מלכים המידת הדין. מה זה מידת הדין? מה הפירוש של דבר מידת הדין? מידת הדין, מגיע, נותנים, לא מגיע, לא נותנים, נכון? מה זה פסק דין? זה, יש מה שנקרא, לפני משורת הדין. אבל הדין הוא, מגיע, נותנים, לא מגיע, לא נותנים. אם ככה נוכל להבין טוב מאוד מה אומר המהרשו. אברהם אבינו לא צריך להפוך את התפילה כאתר. למה הוא לא צריך להפוך את התפילה כאתר? כי מה המידה שלו? חסד. אז הוא כל הזמן עושה חסד. אם הוא עושה חסד, הוא מבקש חסד בחזרה. זה בסדר גמור. אבל יצחק אבינו שהמידה שלו גבורה, הדין. אם המידה שלך גבורה, אתה לא יכול לבקש. מה שמגיע לך, מגיע לך. לא מגיע לך, לא מגיע לך. לכן אומרת התורה שיצחק אבינו לא יכל לבקש. מה הוא עשה? ויאתר יצחק להשם לנוכח אשתו. למה לנוכח אשתו? כי אשתו לא שייכת למידת הדין. למי היא שייכת? לחסד. מאיפה אתם יודעים שחסד? מאיפה אתם יודעים? והיה הנערה
אשר אומר אליה, תינה קדך ואשתה, ותאמר אליה אשתה וגם מלאך, אשכה, היא אשר אישה יוכחת לבן אדונך, אומר רשי למה, להראות לך שהיא מתאימה לעניין הזה. אם ככה רבותיי, נוכל עכשיו להבין את מה שהתחלנו בו את השיעור, אומר הספר גבורת אריה, לרבי אריה לייב מילנצ'וט, כתוב בתורה, אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. אומר רשי, היו ליצני הדור צוחקים, מה ליצני הדור צחקו, מה מצחיק שמה? אומר רב אריה לייב מילנצ'וט, אתה יודע מה הם צחקו? הם שאלו שאלה מאוד פשוטה. אם אברהם אבינו חסד, מה צריך להיות הבן שלו? חסד. איך יכול להיות שאברהם אבינו חסד ויצחק אבינו גבורה? אם אתה רואה שאברהם אבינו חסד ויצחק אבינו גבורה, סימן שבן של מי הוא? של אבי מלך. כי אם הוא היה בן של אברהם אבינו, מה הייתה המידה שלו? חסד. יפה מאוד. רבותיי, עד כאן מובן בסייעתא דשמיא. בא אור החיים הקדוש ומסביר לנו מה קרה. אומר אור החיים הקדוש, בוא תראה מה שכתוב כאן בפסוק. אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. ליצחק אבינו היו שתי לידות. הוא נולד פעמיים. איפה הוא נולד פעמיים? פעם אחת כשהוא נולד, עד גיל 37, בגיל 37 הוא מת ונולד מחדש. כשהוא נולד בהתחלה, למי הוא היה שייך? אין לו שום קשר לאברהם אבינו. שום קשר לו. מאיפה אני יודע שאין לו קשר? מאיפה אנחנו יודעים? בא אליו המלאך ואומר לו מה? והנה בן לשרה אשתך, לא לך. זה בן של שרה. מה זאת אומרת לא שלך? מה זה לא של אברהם? אומר הארי הקדוש, אומר הזוהר, מביא את זה אור החיים הקדוש, גם פרשת השבוע וגם בפרשת זוהירו. מה זה יהיה בן לשרה אשתך? הבן הזה יהיה מסיטרה דנוקבה, הוא לא יוכל ללדת. הוא בן ששייך לשרה אמנו. ואם הבן הזה שייך לשרה אמנו, אז הוא לא יכול ללדת. אבל בעקידה מה קרה? פרחה נשמתו, הוא קיבל נשמה חדשה. איזה נשמה זאת? מעל מדדוך. בא הארי הקדוש, הוא אומר דבר נפלא. הוא אומר הארי הקדוש, בוא תראה בפרשת שבוע שעבר, פרשת חיי שרה. מגיע אליעזר, מגיע לבית של בתואל ולבן, והוא מספר להם את כל הסיפור, ויען לבן ובתואל ויאמרו, מהשם יצא הדבר, לא נוכל לדבר אליך רע וטוב, הנה רבקה לפניך כך ולך, ותהיה אישה לבן אדונך כאשר דיבר השם. שואל המדרש, איפה השם דיבר? איפה השם דיבר? כאשר, שמעתם פעם שהשם דיבר שזה השידוך? אומר רבן יופתיה ספורנו, 40 קודם כל ימי צירת הבלד, יוצאת בת קול ואומרת, בא פלוני לפלוני, רבן יופתיה ספורנו. אבל אומר המדרש, מהשם יצא הדבר, מהכן יצא? רבי יהושע ברב נחמיה אמר, מהר המוריה יצא, רבונו נאמרי, ותהי אישה לבן אדונך, כאשר דיבר השם. שואל הארי הקדוש בספר הליקוטים, מה זה מהר המוריה יצא? מה זה מכאן יצא? ותהי אישה לבן אדונך. אומר הארי הקדוש, לפי שהיה יצחק מסיטרה דנוקבה, ולא יכל להינשא, מהכן יצא? ממתי עכשיו הוא נהיה מסיטרה דדוחה? אתה יודע מהכן יצא? מהר המוריה יצא. בהר המוריה התחלפה לו הנשמה, כזו בא בנשמה אחרת. רבי אומר, ממה שכתוב, ותהיה אישה לבן אדונך. עד עכשיו היה, ולאשתך בן. זה היה בן של שרה. מה נהיה עכשיו? ותהיה אישה לבן אדונך. עכשיו הוא בן של מי? של אברהם. אז מה קרה? פירוש הדבר שעכשיו הוא קיבל נשמה חדשה. מה הנשמה שהוא קיבל? עד עכשיו היה לו נשמה של מי? של שרה. עכשיו הוא בא מקבל נשמה חדשה שתערובת של מי? של גם של אברהם אבינו. אבל המידה של יצחק נשארה מידת הגבורה. אם היא נשארה מידת הגבורה, מחפשים לו שידוך. איזה שידוך מחפשים לו? חסד. למה? אומר החתם סופר, כתוב בתורה, אעשה לו עזר כנגדו. הכל צריך להיות עזר כנגדו. אם יש לך אישה פזרנית, מה צריך כנגדו? בעל קמצן. אם יש לך בעל קמצן, צריך אשתו פזרנית. צריך תמיד איזון. אם האבא עושה יותר מדי חסדים, האישה צריכה להיות את הבלנס, צריך את האיזונים. כל דבר צריך איזון בין אחד לשני. אם הבעל יותר מדי רחמן, האישה צריכה להיות הקשה בבית. אם הבעל לא הקשה, האישה צריכה להיות ככה, זה זייסון, מה שכתוב.
אעשה לו עזר כנגדו. הכל צריך להיות כנגד. נו רבותיי, אם אברהם אבינו היה חסד, מה צריכה להיות שרה? גבורה. שרה הייתה גבורה? לא הייתה גבורה. שהיא אומרת לאברהם אבינו, גרש האמה הזאת בינה, זה לא גבורה. שכתוב ששרה ממנו, עיניה הייתה צרה באורחים, זה לא גבורה. גבורה או לא גבורה? יופי. אז אם כתוב ותראה, כתוב בתורה, והנה בן לשרה אשתך, אז מאיפה הבן? משרה ממנו, בן לשרה אשתך, משם מגיע הבן. כשאברהם אבינו שולח לחפש שידוך, מה מחפש שידוך? אם יצחק אבינו גבורה, אז מה הוא צריך? חסד. את מי הוא מצא? את רבקה. מה המידה של רבקה? חסד. יופי. רבותיי, אם ככה נוכל להבין טוב מאוד. אם אנחנו עכשיו צריכים למצוא שידוך ליצחק אבינו, צריכים חסד. רבותיי, אם ככה, בא אורך לנר ואומר דובור נפלו. עומד יצחק עכשיו נוכח אשתו ומתפלל, ואומר ריבונו של עולם, בטבע, אם אני גבורה, מה יהיה הבן שלי? גבורה. זה הטבע. אם האבא חסד, הבן חסד. איפה קרה את זה? שוני. שוני קרה אצל יצחק אבינו, כי הוא מת פעמיים. בלידה, בעקדה, שינויים. אם האבא חסד, הבן חסד. אם האבא גבורה, הבן גבורה. זה הסדר. עומד יצחק ואומר ריבונו של עולם, אם אתה נותן עכשיו לעם ישראל, הבן שיבוא ממני, כי ביצחק יקרא לחזרה, והבן שיוצא ממני, מה יהיה? גבורה. אין לעם ישראל תקומה. אין להם תקומה. למה? כי הגמרא אומרת, אם הקדוש ברוך הוא בא בדין, עם אברהם, יצחק ויעקב, הם לא עומדים בדין. אומר הערוך לנר מסכת סוכה, אמר יצחק, אם אתה נותן לי ילד, שהילד הזה במידת הגבורה, אין קיום לעם ישראל. אז מה הוא צריך עכשיו? חסד. ויתר יצחק להשם לנוכח אשתו כי הכרה היא. הוא עומד עכשיו מול אשתו ואומר, ריבונו של עולם, אני מבקש ממך שהילד הזה יהיה מרבקה. למה מרבקה? לא ממני. כי אם הילד הזה יהיה ממני, הוא יהיה ממידת. אין לעם ישראל תקומה, אומר ארוך לנר. צריכים שהילד הזה מה יהיה? חסד. אז עם ישראל יוכל להתקיים. אומר ארוך לנר, על פי זה תבין מה שכתוב, שצריך לקחת אתר כדי להפוך את מידותיו של הקדוש ברוך הוא, ממה? למידת הרגזנות, למידת הרחמים. רבותיי, אם ככה למדנו, שצריך להפוך את המידה של הקדוש ברוך הוא למה? כאתר. צריך להפוך אותו ממידת הדין למידת הרחמים. אומר אחידו בפתח עיניים, למה נמשלה תפילתן של צדיקים כאתר? כידוע מידת הגבורה מצד מידת הדין, וזה שכתוב היתר, מה כתוב יצר? נמשלה תפילתו כאתר, וממידת הדין הרומס שם יצחק נאפה לרחמים, וזהו, ויתר יצחק להוויה, שהוא מידת הרחמים, וזה מה שאפשר לתרץ, אומר החידה, מה ששאל העיון יעקב, למה לא כתוב אצל אברהם, ויתר אברהם, ולא קשה מידי, למה לא קשה מידי? למה לא קשה מידי? כי אצל אברהם אתה לא צריך תפילות כאתר, למה? כי מה המידה שלו? חסד. אם המידה שלו חסד, הוא לא צריך להפוך את כל העולם. באופן טבעי, הוא זוכה לרחמים. אבל יצחק שמידתו גבורה, להפוך את המידה שלו לחסד, צריכים להפוך עולם. אם ככה רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא. איפה המקום היחידי בעולם שאפשר להפוך מידה של בן אדם? המקום היחידי בעולם שאפשר להפוך מידה של בן אדם, איפה הוא? הר המוריה. מי נהפך שמה? בעקידה. אברהם אבינו בא לשם בתור מידה של חסד, ומה עשה לו הקדוש ברוך הוא? נהפך למידת הדין. פירוש הדבר, ויבוא אברהם, מאיפה בא? מהר המוריה. למה? עכשיו כשנכנסה בו מידת הגבורה, הוא יכול לקנות את מערת המכפלה. אז מה המידה שלו? מידת הגבורה. אם ככה רבותיי נוכל להבין טוב מאוד, שכדי לזכות למה? להפוך את המידה שלך, כדי שיוולד לך בן שמה? שיהיה הפך המידה שלך, כי המידה שלך מה היא? גבורה. ואתה רוצה שיוולד לך בן שמה יהיה? חסד. חסד. צריך ללכת להפוך את המידה. מה המקום ששם הופכים מידות? הר המוריה. אומר התרגום, אתה יודע לאיפה הוא הלך להתפלל? לאתר דקפתי אבוי, למקום שבו קשר אותו אבא שלו. מה עשה כשהוא קשר אותו אבא שלו? שאבא שלו קשר אותו, אז הוא קיבל מידת הגבורה. ויקרא אליו מלאך השם מן השמיים. אמרנו למה מן השמיים? כי עכשיו הוא מה מעורב? בישו ממים. עכשיו קרא לו מלאך מן השמיים. אם ככה רבותיי, יש לכם כוח או אני עוצר פה?
יש לכם כוח, אז אני הולך עוד שלב אחד. נו, ברוך השם. למרות שלי אין כוח, אבל אני אמשיך הלאה. רבותיי, עוד שלב אחד. הקדוש ברוך הוא קיבל את התפילה שלו. מה זה קיבל? קיבל בדאבל. לא נולד לו אחד, נולדו לו שניים. נולד לו אחד אדמוני, כולו כעדרת שיער. מה זה אדמוני? מה הוא? גבורה. מה הוא חוץ מזה? מה נולד? איש שעיר. מה זה שעיר? שערות. מה זה שערות? דינים. כך כתוב. מי שיש לו קרחת שידע שנופלים עליו רחמים. טוב. בקיצור, גם היה ג'ינג'י וגם היה מלא שערות, כולו דינים. אילו יצחק, יעקב מה נולד? חלק. מה זה חלק? בלי שערות. מה הוא? כולו רחמים. חלק, זה נקרא כולו רחמים. רבותיי, זה דינים וזה רחמים. ויהב יצחק את עשיו כי צייד בפיו. מה המידה שלו? דין. אומר הזוהר מסיטרא דילי, זה שייך למידת הגבורה, זה שלו. ורבקה אוהבת יעקב. מה המידה שלה? חסד. השני דינים, ברוך השם. אז גם נולד ילד אחד בשביל יצחוק, זה מידת הדין, ונולד ילד אחד בשביל רבקה, יופי, בסייעתא דשמיא. נו, ברוך השם, איפה הבעיה שלנו? עשיו מה הוא? עשיו מה הוא? דין. רבותיי, אם עשיו הוא דין, עם מי הוא צריך להתחתן? עם חסד. טוב, אתם רוצים לשמוע מי השידוכים של עשיו? אומרת התורה, ויהי עשיו בן 40 שנה, ויקח אישה את יהודית בת בארי החיתי, ואת בוסמת בת אלון החיתי. מה זה חיתי? איזה מידה זאת? גבורה דתומה. אז איפה הוא הלך עכשיו להתחתן? עם המידה שלו. אבל עשיו, שהוא בן של יצחק אבינו, הלך לקחת את המידה של בני חטא, שהבאנו בשבוע שעבר, בשם הרב הקודש מלובלין, שמה המידה שלהם? גבורה דתומה. שם הלך להתחבר. למה הוא מתחבר אליו? מצא מין את מינו. עשיו שייך לגבורה, ובני חטא שייכים לגבורה, אז זה מין את מינו. היות ולקח מהר עשיו, לקח מבנות חטא, באה רבקה מהר ליצחק אבינו ואומרת לו, אם לוקח יעקב מבנות חטא כאלה, למה לי חיים? אוי ואבוי, לנו אוי ואבוי. אם יוסף, אם יעקב אבינו, שמידתו חסד, הולך להידבק עם הגבורה דתומה כמו אח שלו. אפשר לחשוב שהכנענים יותר טובים, היבוסים יותר טובים. מה היא אומרת? אם הוא לוקח אישה מבנות חטא כאלה, למה לי חיים? מה הדגש על בנות חטא? מה הדגש? מה? גבורה דתומה, שם הולכת להתחבר. אם ככה בסייעתא דשמיא, אומר הקהילות יעקב, דבר נפלא נוסף. כדי לבאר את השלב הבא, אני רוצה לתת לכם עוד סנסן אחד, ובזה נסיים. הרעיון הזה שאני אומר עכשיו לקוח מספר קהילות יעקב, הוא מחבר הספר, ואני רק רוצה לקחת עוד נקודה אחת. בהמשך, אומרת התורה, אומרת התורה בהמשך, בפרשת וישלח, עשיו לקח את נשיו מבנות כנען, את עדה בת אלון החיתי, אומר רשי. מי זאת הייתה? אומר רשי, היא בוסמת בת אלון, ונקראת בוסמת שהייתה מקטרת בסמים לעבודה זרה. בפרשת השבוע מה כתוב? עם מי הוא התחתן? עם יהודית ומה? עדה. ושם כתוב בוסמת, אומר רשי אותו דבר. ותלד עדה לעשיו. את מי ילדה? מה ילדה? את אליפז. ובוסמת ילדה את ראואל. ותמנה הייתה פילגש לאליפז בן עשיו. ותלד לאליפז? המלאק. מה יצא מהמלאק? המן הרשע. נכון, המן הרשע נמצא בפרשה או לא נמצא בפרשה? נמצא בפרשה? אומר בעל הטורים, הליתן הינה מין? האדום הזה. הליתן הינה מין, ראשי תיבות, המן. אז הוא נמצא בפרשה. יופי. אומר בעל הטורים, מסביר למה, מה הקשר בינו לבין המן. אומר הספר, קהילות יעקב, מעתיק אותו הספר, השיחה בחוקיך, עמוד קוף צדיגים אל ביירה, אומר בוא ותראה, המן הוא מזרע אליפז, אליפז יצא ממי? ממי?
מאיפה הוא יצא? מבנות חטא. נכון? אדם, מאיפה היא? בנות חטא. במגילת אסתר, מה יש לנו? יש לנו כמה אותיות רבתי. כמה אותיות רבתי וכמה אותיות זוטרה. האות הראשונה רבתי, חור. האות האחרונה רבתי, טף. מה זה? מה זה בא לומר? שכל מגילת אסתר, כל המן הרשע, בא מהמלאק. שהמלאק בא מאליפז. שאליפז בא מאיפה? מבנות חטא. זאת אומרת שבנות חטא זה השורש לכל הצרות של העולם, הכל נמצא שם. אם ככה רבותיי, שהקדוש ברוך הוא נתן ליצחק אבינו שתי ילדים, מה נתן? את יצחק, נתן את יעקב ואת עשיו. אז עשיו שייך למה? למידת הגבורה. ויעקב שייך למידה? אז איך נהיה יעקב אבינו חצי חצי? איך הוא נהיה חצי חצי? אומר הארי הקדוש, לפי שהוא קנה את הבכורה מעשיו. היות והוא קנה את הבכורה מעשיו, הוא משך החוצה את הגבורה דקדושה ממנו, חצי נשאר אצל עשיו וחצי הוא לקח, הכניס לתוכו. אז מה הוא נהיה? חצי חצי. אם ככה נוכל לעבור לפרשת שבוע הבא. שיעקב אבינו יורד לחרן, מכניס לו לבן לאישה, קודם כל את לאה, ואחרי זה את רחל. למה? הרי יש הסכם. מה אומר ההסכם? הגדול לגדולה והקטן לקטנה. לאה היא הגדולה. למי שייכת? לעשיו. עשיו מידתו גבורה, אז מה אשתו? חסד צריכה להיות. אם עשיו מידתו גבורה, אעשה לו עזר כנגדו, מה זה? חסד. אם יעקב הוא חסד, אז מה צריכה להיות אשתו? גבורה. יופי. אז לאה הייתה מיועדת למי? לעשיו. כי המדיעה של עשיו, מה היא? גבורה, ולאה היא חסד. ואילו יעקב מידתו חסד, והוא צריך להתעשה עם מי? עם גבורה. אבל אחרי שיעקב אבינו קנה את הבכורה, אז מה הוא נהיה? חצי חצי. אז הוא צריך לקחת לאישה גם את לאה בשביל החצי של הגבורה, וגם את רחל בשביל החצי של החסד. אם ככה אומר לנו הנביא במגילת רות, אשר בנו שתיהם את בית ישראל, על ידי שניהם ביחד, לאה מצד אחד ומצד שני רחל מצד השני, העמידו את יעקב שלמה, שיש בו גם גבורה וגם חסד. יעזור הקדוש ברוך הוא שהחודש הזה יהיה חודש של שמחה וניסים בכל בית ישראל.